היקרה. גבי שושן ומירי אלוני הופיעו לאחרונה ביחד, ניסו לשחזר את הקסם של להקת אחרית הימים. היה זה חלק מפרויקט שכבר חלף ונועד לסייע לאומנים ותיקים במצוקה. כל האומנים שמשתתפים בפרויקט הזה במצוקה כלכלית. אני לא אוהב את המושג הזה, מצוקה. מצוקה זה נשמע נורא. למה? זה נשמע לא טוב, כי אני לא יודעת, כי אם אתה אדם במצוקה, אז הוא לא יכול לשיר. כן, גבי שושן לא הסתיר בשנים האחרונות שהוא מתקשה להתפרנס. הוא חי בדירה סחורה קטנה ושאף ללא הצלחה לחזור לימי הזוהר. ברעיון האחרון שלו בחודש שעבר הוא שוב נגע בנקודה הרגישה. זה לא סוד שזמר מצליח יכול להיות מולטי מיליונר, וזמר לא מצליח יכול להיות בקרשים למטה, בקנטים. אני עברתי בקריירה שלי משני הכותבים האלה. מוזיקה זאת ההישרדות שלי. מזה... זה מה שהציל אותי עכשיו. גם בתקופה האחרונה עברתי תקופה לא קלה, והמוזיקה הזאת שהיא נתנה לי את ה... כוח להמשיך. אנרגיה. יותר מזה. חבל הצלה. גלגל הצלה. כשנפגשתי איתו מעולם לא חשבתי בכלל שזה יהיה הרעיון האחרון. כי גם היה פעם אחרונה שפגשתי אותו, היה נראה צועל כזה, היה נראה אופטימי, היה נראה טוב, הוריד במשקל, צבע את השיער שלו לשחור. אי אפשר לדעת מה גורם לאדם לשלוח יד בנפשו, אך רק לאחרונה הוציא שושן אלבום חדש, הוא גייס סכום גבוה באינטרנט ותלה תקוות, שהתנפצו בהתעלמות מוחלטת מצד התקשורת. ברור שגם זה פגע בו, בוודאי. אתה תורח ועובד ואוסף ומפיק לבד, ועובד עם הנגנים ועובד עם המעבדים, ואתה מוציא את הדבר, וזה עובר כמו רוח ביום בהיר, לא משמיעים, אפילו שיר אחד מהאלבום הזה שהוא הוציא, לא השמיעו. אז זה מין קונספט כזה של עורכים מוזיקליים ששבועים בנוסטלגיה לגבי אומנים ותיקים. את החדש הם מוכנים לקבל רק מהחדשים, רק מהצעירים. הסיפור הזה חוזר על עצמו למעט הסוף הטרגי. מוזיקאים שנשארים במקצוע, אבל מה שפעם הצליח, אפילו בקלות, הופך למשימה בלתי אפשרית. רוב האומנים הוותיקים, תסתכלו, כולם במצב מצוקה. יש מעט מאוד אומנים ותיקים שמצליחים לשרוד. אני יכול להגיד לכם שאחרי גיל 50, רוב הזמרים ורוב המוזיקאים, אפשר להגיד עליו השלום. ההכנסות מתמלוגים על השירים הישנים לא מספיקות כדי להתפרנס בכבוד. שם המשחק הוא הופעות, ואלה נדירות מאוד עבור רוב האומנים הוותיקים. לא רק האורחים ברדיו, אלא גם מנהלי האולמות, לא ססים לתת את הבמה דווקא לוותיקים. אנחנו חיים במדינה שהמלך מת, יחי המלך החדש. אתה יכול להיות כוכב בן 24, זקן, אם הצלחת בגיל 20. משרד התרבות, כמו שהוא מסבסד במיליונים את התיאטראות הממוסדים, אז אנחנו, האומנים ששייכים לשוק החופשי, צריכים להיות מסובסדים. אין פינות לא בתקשורת, לא בעיתונות, לא בטלוויזיה, לא ברדיו, לאומנים ותיקים. אין דברים כאלה. שרת התרבות מירי רגב הבטיחה היום שתכפיל את תקציב קרן האומנים במצוקה, וגם שתקים ערוץ רדיו בתאגיד השידור הציבורי החדש, רדיו נוסטלגיה. מותו הטרגי של גבי שושן מציף בעצם את הבעיות ואת המצוקות של אומנים ותיקים, שאני מודעת אליהם לא מהיום. היום אנחנו חייבים להקים רדיו שמיועד לאותה אוכלוסייה שהיו בעבר שלגרים ענקיים, שכולנו גדלנו על השירים שלהם. שנוכל להשמיע ולחזור ולשמוע את השירים של אותם אומנים אהובים. אני בתור אומן מפעם אומרת לך שזאת יוזמה מבורכת, אבל שוב, מה שאמרתי לך, אותם אומנים מפעם, יש להם גם שירים מהיום, הם רוצים להתחדש. גם את השירים האלה צריך לחשוף ולהשמיע. בראשית היו שמיים